טיפ הביטחון במגבון. לא תמיד אפשר להימנע מכניסה לשירותים ציבוריים, בטח לא עם ילדים. מה עושים? מתאפקים, מרפדים, מרחפים? לא, פשוט שולפים מגבון סנובון to go לניקוי ולחיטוי מושב האסלה לפני שמתיישבים. זה לא סוד ששירותים ציבוריים הם בעיה. גם כשהם נראים נקיים, הדבר האחרון שמרבית האנשים ירצו זה לשבת עליהם ובצדק. אי אפשר לדעת מה מצב הניקיון וגם אי אפשר לקחת את הצ'אנס. הפתרון הכי יעיל תיאורטית היה ללכת לשירותים רק בבית, אלא שזה אינו ישים. תמיד יש מצבים שבהם צריך להשתמש בשירותים. זאת הפעם שבאמת אבל באמת צריך, או כשהילד כבר צועק שהוא לא יכול להתאפק, וכמובן שזה תופס תמיד על עצירה לתדלוק בנסיעה ארוכה. בקיצור, אי אפשר להתחמק מזה ומאוד לא מומלץ להתאפק, זה פשוט לא בריא. עד עכשיו ריפדנו, העברנו נייר טואלט על מושב האסלה, ריחפנו מעל, הרמנו את הילד, קראנו עם נעליים על מושב האסלה, לקחנו מגבון או כל פתרון אחר. עזבו את זה שכל פתרון אחר לא באמת מגן עלינו. סוף סוף מישהו חשב עבורנו על פתרון לבעיה. המגבון החדש מבית סאנו, סאנובון to go, מגבונים אנטי-בקטריאליים המיועדים לחיטוי מושב האסלה, שקוטלים 99.9% מהחיידקים להיגיינה מקסימלית. המגבונים נמכרים באריזה קטנה, 20 מגבונים, קלה ונוחה לנסיעה. הם נבדקו דרמטולוגית ומכילים אלכוהול לייבוש מהיר. למה מגבוני סאנובון ולא כל אחת מהשיטות שהזכרנו? ובכן, כי למרבית השיטות פשוט התרגלנו, אבל לא באמת הקדשנו להם מחשבה. השורה התחתונה והמצערת היא שאין פשוט, לא באמת מגינות. כלומר, אנחנו עושים את כל המאמצים להגן על עצמנו מחיידקים, אך בעצם לא מגינים בכלל. לרפד או לא לרפד. אתם מכירים את זה. אתם רצים עם הצאצא על הידיים, תרים במבט אחרי השלטים לשירותים ומגייסים את הטון הכי רגוע שלכם כדי לשכנע להתאפק, ואחרי כל הריצה והעמולה נכנסים לתא השירותים ופתאום צריך להתחיל לרפד. די מצחיק שדווקא ריפוד היא טקטיקה כל כך נפוצה, כי אם רגע נחשוב על זה, אין שום דבר בנייר טואלט שיכול להילחם בחיידקים ולשמור על ההיגיינה. בעצם הטקטיקה של ריפוד האסלה אולי מרגישה יעילה, אך היא לא. לא יותר מזה. נייר טואלט בשירותים ציבוריים הוא לא בהכרח הדבר הכי סטרילי. אז הנה עוד טיפ. תמיד הוציאו כמה ריבועים וזרקו לפח לפני שאתם משתמשים בנייר הטואלט בעצמכם. שעת כושר בשירותים. הרתיעה הטבעית שיש לכולנו מלשבת בשירותים שאינם שלנו ברורה. נדזי שתן, טפטופים, מתזות וסתם תחושה אישית לא נעימה מביאות אותנו לחפש דרכים כמו לרחף מעל השירותים או להרים את הצאצא ולקוות שלא יהיו פספסים, או לחילופין ששרירי הידיים שלנו יחזיקו מעמד. המטרה היא אחת, להימנע בכל מחיר ממגע עם האסלה, ומעילה כשזה מספר אחד, אבל כשזה מספר שתיים, צמד המילים יש לי עוד, הוא רגע סי של גבול הסיבולת ההורית. ריחוף הוא לא כיף גדול גם למבוגרים, הוא לא מאפשר פעולה טבעית של שלפוחית השתן או שרירי האגן ומקשה על כל הפעולה. הדרך למנוע את זה היא פשוט לחטא את מושב האסלה. ניגוב מושב האסלה. בואו נפתח את זה רגע. אחרי שביססנו את הנקודה שמגע עם אסלה לא מחוטט, ומה שאנחנו מנסים להימנע ממנו בכל מחיר, בואו נדבר על משמעות הניגוב. ניגוב עם נייר טואלט אכן פותר את הרטיבות, אך זה אינו ניגוב אלא מריחה. ניגוב עם מגבון אולי ייתן לפעולה ריח טוב יותר והרגשה טובה, אך מגבון אינו מחטא ובטח אינו יעיל לחיידקים המצויים באסלות שירותים. לכן, כל ניגוב שאינו עם חומר ניקוי לא באמת מנקה ומחטא. מגבוני סאנובון ולא רק מנקים ומחטים, הם מתייבשים במהירות כדי לאפשר הרגשה נעימה.